שלום כולם, כאן ניה, בועז פיילר, מה שלומכם? אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 ל-26 בספטמבר. קודם כל שנה טובה לכולן ולכולם, שנה עברית טובה לכולנו, וגם יום שוויון הסתיו, הסתווי, שמח לכולנו. אנחנו מתקרבות השבוע אל היום שבו השמש והירח שווים בכוחם, האור והלילה. השמש תעמוד בדיוק מעל קו המשווה וכדור הארץ ינטה אל השמש בצורה ישירה, וזה בעצם זמן שבעת העתיקה, לפחות בחצי כדור הצפוני, היו עושים חשבון נפש לקראת הסתיו. הירח החדש שהיה לנו אתמול באמת מדבר על זה שזה חודש של תיקון, של חשבון נפש, של שיפור ושל שירות. ועם זאת, הסיפור של השבוע בשמיים הוא הסיפור של מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, הדרך שבה אנחנו מדברים וחושבים ומתקשרים עם הסביבה, הדרך שבה אנחנו מנווטים את עצמנו בתוך העולם. והשבוע אנחנו עוברים לא מעט מהלכים פסיכולוגיים, אינטלקטואליים, מחשבתיים, עם הסביבה שלנו, עם עצמנו, ואנחנו מאוד צריכות לשים לב שהתקשורת שלנו באמת תהיה חיובית ובונה, כי הדברים יכולים להידרדר מחוץ לשליטה מהר מאוד, גם בעולם האישי שלנו וגם בעולם הציבורי. החלפה של דעות, החלפה של רעיונות, צריכה לעשות באמת בצורה מכבדת, להבין שכולנו באותה סירה. ואני רוצה רגע להקדיש זמן לנושא מאוד מאוד חשוב. הרבה מאוד מכם נחשפות ונחשפים בתקופה האחרונה להרבה מידע כוזב, להרבה מידע שמבוסס על פחד ועל הפרדה בין אנשים לאנשים. ואני רוצה שתדעו, במילה הכי פשוטה, יש לכם שני כתבים שאתם יכולים להתחבר אליהם, אהבה או פחד. וכרגע אתם במאני טיים, אהבת חינם או שנאת חינם, לאן העולם הזה הולך ללכת. כל תיאוריה שמפרידה בין אנחנו והם, שרואה שני צדדים שאנחנו צריכים להילחם בהם, היא תיאוריה שמבוססת בפחד, לא באהבה. וכשאתם מקשיבים לדברים שמדברים איתכם על זה שיש ממשלת סתרים שרוצה להשתיל לכם צ'יפים בילדים דרך חיסונים ודרך הקמטריילס, שהנדסו את הקורונה כדי לדלדל את אוכלוסיית העולם, כל התיאוריות קונספירציה האלה, שמה שהן עושות זה לוקחות שתי אמיתות ושקר אחד באמצע ומחברות אותם ביחד. אל תופתעו מזה שאתם מושפעות, שיש לכם יותר חרדות, שיש לכם יותר פחדים, שיותר קשה לכם לתפקד. אין שום ממשלת סתרים שרוצה להשתיל צ'יפים, אוקיי? מה שיש זה הרבה מאוד בני אדם, יותר מדי בני אדם על פני הכדור הזה. אנחנו צריכים עוד כדור לפחות, או שאנחנו צריכים ללמוד, ובגלל שיש יותר מדי בני אדם לכדור הזה, אנחנו גם נלמד להסתדר יותר טוב עם המשאבים שלנו, להסתדר יותר טוב עם עצמנו, להתחלק יותר טוב באושר ובשטח, לטפל בבעיות חברתיות כמו עוני וחוסר שוויון, לטפל בבעיות אקולוגיות של השפעה על הטבע, שבחיים לא היינו מתמודדים איתם אם לא היינו כל כך הרבה אנשים. כלומר, עצם זה שאנחנו כל כך הרבה אנשים ומעמיסים על הכדור, עוזר לנו להתקדם ולפתור את הבעיות שאנחנו חייבות לפתור. וזה נכון, יש הרבה מאוד מהאנשים פה על הכדור הזה היום שהעתיד מבטיח הרבה פחות נוחות, הרבה פחות עושר והרבה פחות כוח לאותם אנשים. ואותם אנשים יעשו כל מה שהם יכולים בשביל לשמור על הכוח ולשמור על העושר ולשמור על השליטה. אבל לא מדובר באיזושהי ממשלת סתרים, מדובר בבני אדם כמוני וכמוכם, בני אדם שיש להם משפחות, שיש להם רצונות, שיש להם חלומות, שיש להם פחדים, ושגם הם רוצים לעשות את העולם הזה ליותר טוב בסופו של דבר.
יכול להיות שהם חושבים שהוא יהיה יותר טוב בצורות אחרות מאיתנו, אבל הם רוצים לעשות את העולם הזה ליותר טוב. ואם אנחנו לא נפעל ביחד, אם אנחנו לא נשנה את הדעה של אותם אנשים שיושבים באותם תאגידים, באותם ממשלות, באותם מוקדי כוח, אז מה אנחנו עשינו בעצם? עטפנו למומרים, למשוכנעים? לא, העניין פה הוא מסע ומתן ושיתופי פעולה, לא פחד שיוצר דמוניזציה של בני אדם אחרים. אז כן צריך להבין שכרגע המערכות השלטוניות, התאגידיות, הולכות לאבד המון מהכוח שלהם, והן יהיו חייבות להשתנות ולתת הרבה מהכוח הזה לנו, לציבור. אבל זה לא שיש שם איזשהו שטן מאחורי הקלעים שכל מה שהוא רוצה זה לדלל אותנו ולשלוט במחשבותינו. באיזה סיוט אתם רוצים לחיות? לא מספיק לכם ההתמודדות עם הקורונה? לא מספיק לכם ההתמודדות הכלכלית שנמצאת עכשיו ועוד שנוכל אותה בשנה שנתיים הקרובות לפחות? אתם צריכים עוד דברים לפחד מהם? אז תשאלו את עצמכם טוב את השאלות האלה ו... תדעו להפריד בין המוץ לתבן, בין הדברים שבאמת אנחנו חייבות לטפל בהם כרגע לבין הדברים שחרדה מהם מורידה מכם את הכוח לטפל במה שצריך לטפל ולפעול בצורות שצריך לפעול ולהילחם על מה שצריך להילחם באהבה. וכאן אני סיימתי, ובאמת השבוע הזה של מרקורי הוא מאוד חשוב לדברים האלה. סליחה, יום ראשון, ה-20 לחודש, יום קצת לחוץ, אינטנסיבי מבחינת האנרגיות שלו, במיוחד במערכות יחסים ובצורה רגשית. דווקא יום שני, ה-21 לחודש, הוא יום הרבה יותר נעים בשמיים, בכל תחומים. אבל זה היום שבו מרקורי, כוכב התקשורת, יעמוד במרובע אל פלוטו, כוכב הטרנספורמציה, המוות והלידה מחדש, האינטנסיביות והדרמה. ולכן מאוד לשים לב שאנחנו מנהלים את התקשורת שלנו לא בצורה רגשית מדי ודרמטית מדי. וכן, זה זמן שבהחלט אנחנו יכולים להבין מניעים נסתרים של אנשים, דברים יכולים שהיו מוסתרים יכולים להתגלות. אנחנו יכולים להבין את עצמנו, את החברה ואת הדרך שלנו לנווט דרכה בצורה יותר עמוקה ואותנטית. יום השוויון הסתווי יחול ביום שלישי 22 לחודש. השמש תעבור למזל מוזניים, ובעצם אנחנו ניכנס רשמית אל הסתיו. מזל טוב לכם בני ובנות מזל מוזניים יפי עיניים. יום רביעי 23 לחודש, כמובן שה-22 יום השוויון הוא יום שבעולם העתיק היו עושים בו טקסים, טקסים של התכוננות והתכווננות. כל טקס כזה שתעשו, אפילו מחשבה על איך הייתם רוצים שבעצם החמשת החודשים הבאים יראו, היא יכולה להיות טובה בזמן הזה. יום רביעי ה-23, שוב יום עם אנרגיות די טובות בשמיים, במיוחד בערב דווקא, אבל גם הבוקר לא רע. אמנם מרקורי עומד במרובע לשבתאי באותו יום, ולכן כפי שאמרתי, הסיפור התקשורת שלנו השבוע והרעיונות שלנו, לא להיות תקועים, לא להיות שופטים קרים מדי באיך שאנחנו מנהלים את השיחות שלנו ואת הרעיונות שלנו, וגם לא עם עצמנו ביום הזה ובכלל בשבוע הזה. יום חמישי 24 מרקורי יעמוד מול מאדים, זה כבר ממש זמן של קונפליקט תקשורתי. מרקורי עומד כל השבוע הזה, כלומר כל המרובעים האלה יוצרים T-square בשמיים עם פלוטו ויופיטר ושבתאי ומאדים ומרקורי, וזה בהחלט זמן לא נוח, זמן של התקדשויות והנושא האידיאולוגי גם כן. ולכן כמו שאמרתי, תקשורת זה עניין מפתח השבוע ואיך אנחנו מנהלים את זה. ובאמת ביום רביעי, ביום חמישי 24 לחודש, הדבר הזה מגיע לאיזשהו C. יום שישי, יום סופר אינטנסיבי, אבל יכול להיות דווקא מדהים ה-25 לחודש, במיוחד הבוקר, הערב יכול להיות יותר טוב לפעילויות אינטימיות ויותר ככה רגשיות. אבל הבוקר מדהים, אם תוכלו לצאת החוצה בבוקר, הירח יהיה צמוד ליופיטר,
צריך להיות זמן מדהים גם לעניינים רוחניים, גם לעניינים של טבע וגם לעניינים אמנותיים, ובכלל לנסיעות, לטיולים. אני יודעת שאנחנו בסגר, אבל איפה שאפשר. יום שבת, ה-26 לחודש, יום הרבה יותר קשה מבחינת האנרגיות שלו, אבל זה ממש ממש משתפר מהצהריים ואילך. כלומר, הלילה שבין בין שישי לשבת, החל מחצות, הוא יותר כזה, ואז כבר בבוקר הדברים מתחילים להיעלם ולהיות הרבה הרבה יותר נחמדים ויותר מעניינים גם כן. יכול להיות יום שבת מעניין. יש כרגע עדיין 25% הנחה על כל הקורסים האינטרנטיים הפרונטליים והייעוצים בזום, ולכן השתמשו בהנחת קורונה הזאת, תנו לעצמכם משהו או לאהוביכם. וכמובן תודה שאתם מקשיבים ושומעים, תודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה, אני אוהבת אתכם. מי ייתן וכולנו נגביר אור ונשגשג בשנה החדשה הזאת ונגשים את עצמנו בצורה החיובית והנעלה ביותר. שיהיה אשר יהיה, חברות וחברים, נוכל להסתכל לאחור, להביט על הזמן הזה, להגיד, מאתגר ככל שהיה, אנחנו כל כך שמחים וגאים על מי שאנחנו בחרנו להיות לאורך התקופה הזאת. להתראות.